היי לכולם, זה השולחן המחשב שלי, כאילו פה אני מבלה כמעט את רוב הזמן שלי, אז זה השולחן, אתם רואים, זה המקלדת שהיא עולה 140 שקלים, עכבר ומסך של 24 אינץ' עם HDMI, זה המארז ותכף אתם תראו. רק שנייה אני עוצר את הסרטון בשביל לעשות סיקור, כאילו למה אני עושה את הסרטון היום? בשביל לעשות סיקור על המארז, זוכרים שהבטחתי לכם לפני כמה ימים שאני עושה? אז הנה אני עושה את זה היום. בלי הרבה דיבורים וקדימה לעבודה. אוקיי, חזרנו. כמו שאתם רואים, אני הוצאתי את המארז משם, בקושי הצלחנו להכניס אותו לשם, כאילו הצלחתי, אני ואבא שלי. והנה המחשב, ועכשיו אתם רואים יש כאן ארד דיסק שאני שמתי אותו כאילו מעל המחשב. אז הנה עכשיו אני נתק אותו.